שלום, אני ליאם וזה הבבל שלי צ'יטה. שלום, אני מרק ואני עם אקווריוס שערה. שלום, אני ניקולאי ומשתמש בנחש ארסי. 3, 2, 1, תרגיל אותו. צא! ניצחתי! יפה מאוד. יפה, נחש ארסי ניצח. רוצים עוד משחק? כן. 3, 2, 1, תרגיל אותו. צא! נחש ארסי, תנצח! יואו, זה ממש מרגש. ניצחתי! ניקולאי ניצח. נחש ארסי מנצח עוד פעם! כל הכבוד, בינתיים שתינו נעשה דו-קרב. 3, 2, 1, תרגיל אותה. זה אקווריוס שערה. נחש ארסי מעלה צא! אפס נקודת תורפה! יפה, אקווריוס. יש, עוד פעם אני מנצח! כל הכבוד, ניקולה. תרגיל אותה! לא משנה, לא חיכיתי. זה אקווריוס. יופי! זה צ'יטה. את אקווריוס. זה צ'יטה. מיוחד. פיצוץ אינסופי. אוי, יש, אקווריוס ניצח. אוקיי. וואו, מי זה היה זה שנעמד, הבליידד שנעמד על הפינה? זה היה מישהו מאוד מרשים. 3, 2. ואני יחתי אותו. נחש ארסי מהלך מיוחד! יוצא דופן! וואו. טוב, אני חושבת שניקולאי ניצח כבר 3 משחקים, הוא הזוכה. מהלך מיוחד! נחש ארסי! ארץ בדיקת קרן! אני מבין למה ניקולאי מנצח, יש לו שיפוע טוב. אני מנצח! פעם ראשונה, רואים. יפה, גם ניצח. ניצח 3, צ'יטה. 2, 1, תרגיל אותה! זה אקווריוס שערה, מתקפת אינסוף. זה נחש ארסי מהלך מיוחד! ארץ זריקת קרן. זה אקווריוס. מי מנצח בקרב? אקווריוס אינסוף. לא מנצח, הוא אקווריו. כל הכבוד. ב2 שניות וחצי. 3, 2, 1. תרגיל אותה. זה צ'יטה! מהלך מיוחד! נשיכת על! קדימה, צוף. וואנגו. וואו. זהו, אנחנו מפסיקים פה את הסרטון, חבר'ה. יפה מאוד.